15 דקות לפני השעה 8, מגזין המוזיקה של ג' חלונות. עכשיו אנחנו עם פינת החלון האחורי, חוקר המוזיקה דודי פטימר. שלום דודי. שלום אפרת. אז היום אנחנו הולכים לדבר על ישראל יצחקי. כן, נכון. ישראל יצחקי הוא למעשה הזמר הוותיק ביותר בישראל כיום. ומחר הוא יחגוג את יום הולדתו ה-91. וואו. כן, חתיכת גיל, אה? כל הכבוד. ו... אני מבינה שאתה ביקרת את ישראל יצחקי. איפה הוא נמצא היום? אוקיי, אז אני ביקרתי אותו לפני כ-3 חודשים, 4 חודשים בבית החולים מחילוב, כי הוא עבר שבץ מוחי בפעם השנייה, והיום הוא בבית, בתל אביב הוא גר, ולמעשה בביקור אצלו, אז הלכתי עם חבר שלי, שלומי אורון, כדי לשמח אותו, כי ישראל יצחקי הוא אדם ערירי. הוא התעלמן מאשתו ואין לו ילדים, קרובי משפחה, והלכנו כדי לשמח אותו ולשמוע סיפורים, אז הקלטתי אותו שר, גרמתי לו לשיר, יותר נכון, את סימון המדימולה, שזה אחד הלעיתים הגדולים שלו, ושמענו ממנו, את יודעת, על, גם על מצבו וגם בעיקר על הגעגועים שלו לימים בהם ספרו אותו, אפשר להגיד, בהם העריכו אותו, את פועלו. הוא מרגיש כרגע לא מוערך? הוא מרגיש שאנשים לא יודעים מי הוא? לא מדברים עליו? הוא מרגיש ששכחו אותו קצת, ושאת יודעת, נכון, זה טבעי שדור בא ודור הולך, אבל עדיין יש לו את זכות הראשונים להיות אליל הנוער הראשון בישראל, בשנות ה-50, וכיום האמת שהמצב שלו די בעייתי, כי הוא במצב בריאותי לא הכי חיובי, ואין לו כסף לממן מרכז סיעודי שיטפל בו, אז הוא בבית שלו, כאילו. אז אתה יודע מה? בוא נשמע רגע אותו שער מתוך הקלטה שלך בבית החולים או בביתו? בבית החולים. בבית החולים, לפני חודשיים, ביקשת ממנו לשיר את סימונה מדימונה, וככה זה נשמע. סימונה מדימונה. יום יום על רמה דימונה, שם ניצבת היא נוגה, שזוכה ושמה סימונה. ומצפה לבן זוגה, שזופה ושמה סימנה, ומצפה לבן זוגה. בי יוקדת אהבה, לסחורה ולנבה. וזה גמרנו, מי זה הזמר? צדוק סביר? סתם, ישראל יצחקי, אחד מהאחים. בתחילת הקטע הוא אומר לך, תזהה את הזמר, בוא נראה אם אתה מזהה. אמרתי לו צדוק סביר, כי את יודעת, בשנות ה-50 הם היו סוג של כמו שושנה ויפה. איזה יופי. בוא נזכיר כמה מהלעיתים של ישראל יצחקי. טוב, אז סימונה מדימונה ששמענו, זה נחשב ללעית הדגל. בנוסף יש לו עוד לעית דגל, אבא לבוא ללונה פארק, שזה אחד משירי הילדים הראשונים בישראל. והיו לו שירים כמו סבא פיקולינו, השוק השחור, לחתונה הלכתי, כל מיני. הוא היה למעשה הראשון שהביא את השירים המתורגמים מהמוזיקה הפופולרית האמריקאית, כאילו פופ, רוק אנד רול, איך שתקראי לזה, בלבוש עברי. מרתק, טוב, אז בואו נשמע את אבא לבוא ללונה פארק. דודי פטימר, חוקר המוזיקה, תודה רבה. תודה רבה, ומזל טוב לישראל יצחקי. מזל טוב לישראל יצחקי, מחר בן 91.